היי, ברוכה הבאה לשיעור מספר 1. סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, התקופה היפה, או מצרפתית, לבל אפוק. התקופה האדוארדיאנית היא גם נקראה, על שם המלך אדוארד, בנה של המלכה ויקטוריה, האנגלית. נשים לבשו פאר, שימו לב לריבוי החלקים בבגד, לטיפול המדוקדק בכל פרט ופרט, למגוון הקישוטים ולצורה המעוקלת של הגוף. זאת לא הייתה רק תנוחה או תנועה אופנתית, זה היה אידיאל היופי הנשי, האישה כפרח. עדיין המכוך הנשי הוא פריט חובה, והתפקיד שלו היה להצר את המותניים ואת פלג הגוף התחתון, לעומת העצמה והרמה של פלג הגוף העליון. אביזרים כמו כובעים מתוחכמים רחבי שוליים, שמשיות בעלות ידיות ארוכות, שרשראות פנינים, תיקים קטנטנים עם שפע רקמה ואבזמי יוקרה, כולם נועדו להשלים את המראה של האישה המושלמת, יפה כפרח. אז מה ניקח לנו מהתקופה היפה? אילו פריטים של הבגד התקופתי עשויים להרטיט את ליבנו היום, כאשר עברו כבר 120 שנים. התקופה הזאת קידשה והריצה את כימורי הגוף הנשי, כמו שאמרנו, והתוצאה היא בגדים אקספרסיביים מלאי הבאה, באמצעות תשומת לב רבה לכימורי הגוף הנשי. הדגשת קו הירכיים על ידי הצרת הבגד בקו המותניים הגבוה, החלק הצר של הגוף, כן, בשרעפת, לאו דווקא בפופי, על ידי מכוך, כמובן, אבל גם באמצעות ניגודים. המותניים הצרים לעומת החזה והשרוולים בעלי נפח עצום באזור המרפקים. מוכר לכם? גם הצרת ההיקפים בקו הברכיים, הבלטת הכתפיים על ידי שרוולים תפוחים ומחשופים נדיבים, מעצב העל זק פוזן, האהוב על כוכבות ההוליווד, לצערנו הרב הוא כבר סגר את המותג שלו, של ההוט קוטור. הוא היה ועדיין מאוהב בלבל אפוק, התקופה היפה, ושואב ממנה השראה לדגמים המורכבים שלו. שימו לב לגזרה המתוחכמת. בסרט הזה מעצב התלבושות מייקל קפלן שם דגש על העצמה של הדמות הראשית אותה משחקת דקוטה פנינג המופלאה. בקלות אפשר להבין כיצד פרט אופנתי שקם לתחייה בימינו, השרוולים התפוחים הוא סמל העוצמה הנשית הייחודית. שימו לב, יש מגבלת גיל לצפייה בסרט הזה. Cold-blooded killers walk among us, but this one is different. Let me introduce you to Dr. Laszlo Chrysler. I've read your work. שרוולים תפוחים עם חפתים רחבים, השראה מלבנים מלאי תחרה, כתפיים חשופות עם שרוולים תפוחים קטנים, בדיוק מה שהולך היום, כן? חצאיות גודה, החצאיות האלה עם התוספות בד בצורת משולש מתרחב מאוד, ליצירת מראה של בת הים הקטנה. כל אלה קיימים כפרט וגם כסגנון שלם שאכן רוצה להדגיש את כימורי הגוף הנשי גם היום. זאת אומרת, היום אנחנו אימצנו את הגישה של להראות את הייחודיות של האישה, ייחודיות של הגוף הנשי, דווקא כהדגשה של העוצמה הייחודית שלה, לעומת הפירוש שנתנו בדיוק לאותה הפעולה לפני 120 שנה. תחשבו על זה, מעניין, אותה פעולה, משמעויות שונות. חשוב לי להדגיש שסרטים עם תלבושות היסטוריות בעצם באים, העיצוב של התלבושות בעצם בא להדגיש ולהעצים איזשהו רעיון. לכן לא תמיד ולא מכל הסרטים בוודאי אפשר לקחת השראה תקופתית. הסרטים הם בעצם מקור משני, ומי שרוצה באמת לחקור ולראות את האלמנטים, לראות את האופנה של התקופה, לראות את הסילואטה, את המבנה גוף שהיה אופייני לתקופה, אז כדאי מאוד ללכת למקור הראשוני, שהוא פשוט תמונות מהתקופה.
או איורים, או מהתקופות המודרניות יותר, כמובן תצלומים ואפילו קטלוגים של אופנה שהיו מקובלים החל מהמאה ה-17 אפילו, ואפשר למצוא המון מידע באינטרנט, וכמובן יש ספרים שאפשר לקנות או להשאיל.